שיעור התניא היומי ליום חף זין בתשרי. ממשיכים ללמוד את איגרת הקודש, איגרת חף ה'. וזה רמז לבריאת שמיים וארץ, התחלת הבריאה, שהתחילה בחף ה' באלול. וזה היה על ידי דיבורו של השם, כה אמר השם. ראינו בשני השיעורים הקודמים, שגם כשאדם מצטער בצער מסוים על ידי גורם מסוים, אותו הגורם נבחר להיות שליח מאת השם לצער אותו, כי נגזרה עליו, כבר גזרה להצטער בצער מסוים, וזה יכול להיות על ידי כל שליח שהקדוש ברוך הוא יבחר. וזה לא שולל את העובדה שאותו אדם שצייר אותו באיזה אופן שיהיה, הוא יקבל את עונשו, עונש המים ועונש על ידי אדם, מפני שהוא בחר בזה, ובדרך שאדם רוצה ללכת מוליכין אותו. הוא אומר בעל התניא, שזה לא שולל את העובדה שדבר השם התלבש בו והחיה אותו באותו רגע, כי הקדוש ברוך הוא לא מסיר השגחתו מכל פרט בבריאה, שהכל מושגח בהשגחה פרטית, שהבריאה מתקיימת יש מאין בכל רגע ורגע, גם בפרט הקטן ביותר שבבריאה. כי אם הקדוש ברוך הוא היה מסיר את השגחתו, את כוח הפועל של הבורא בנפעל של הבריאה רגע אחד, העולם היה חוזר לעין ואפס באותו הרגע. ולכן הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, שלא כדעת הפילוסופים, שאמרו שהקדוש ברוך הוא כמו יוצר של כלי חרס, שברגע שהוא סיים ליצור את הכלי, הכלי כבר לא צריך ליוצר, והכלי מתקיים מעצמו. חס ושלום לומר ככה לפי השקפת היהדות, הקדוש ברוך הוא משגיח על כל פרט בבריאה בכל רגע, והוא נברא מאין ליש ממש. ממשיך בעל התניא בשיעור היומי. והנה נודע ליודעי חן, שזה חוכמה נסתרה, ראשי תיבות, חוכמת הקבלה, כי דבר השם, מה זה דבר השם? כי בדבר השם שמיים נעשו. מה זה דבר השם? ויומר אלוקים, ויומר אלוקים שבמעשה הבריאה. אז אותו דבר השם, אומר בעל התניא, נקרא בשם שכינה. בלשון רבותינו לזיכרונם לברכה, הכוונה בשישה סדרי משנה, במדרשים, במשנה, בתורה שבעל פה, וזה בלשון חזל. ואיך זה נקרא בלשון הקבלה? הוא אומר שאותו דבר השם נקרא בשם אמא תתאה, האמא התחתונה יותר, ומטרוניתה, שמטרוניתה זה בארמית מלכה, בלשון הזוהר הקדוש שכתב רבי שמעון בר יוחאי. ובפרט, הוא אומר בזוהר עצמו, בריש פרשת וירא, בתחילת פרשת וירא שבזוהר, בדף חף בית עמוד בית, אז שמה הדיבור של השם נקרא מטרוניתה, בת המלך, לפי ששוכן ומתלבש בנבראים לאחיותם. אותו דבר השם זה שכינה. למה זה נקרא שכינה בלשון חזל? כי הוא שוכן ומתלבש בנבראים. וזה נקרא אמא תתאה ומטרוניתה, שזה גם כן אמא ומלכה שמחיה את הילדים, שמחיה את העולמות התחתונים ואת הנבראים. ובלשון המקובלים, אחרי הזוהר הקדוש, נקרא בשם מלכות, ספירת המלכות, על שם דבר מלך שלטון. כי המלך מנהיג מלכותו בדיבורו, המלך מצווה והציווי שלו מתקיים. ועוד טעמים אחרים ידועים ליודעי חן, אומר בעל התניא, שדבר השם נקרא בשם שכינה, מטרוניתה וכולי. ואם אתה טעה, ממשיך בעל התניא, ומודע זאת ידוע, כי הספירה הזאת שנקראת ספירת המלכות, יש בחינת ומדרגת מלכות דאצילות. יש מלכות של עולם העליון שנקרא עולם האצילות, הוא גם נקרא אצילות מלשון אצלו, וסמוך להשם. שאז השם האציל מאורו באופן גלוי יותר בעולם האצילות. ויש לעולם האצילות מלכות, ובחינת מלכות דבריאה, יש גם מלכות דבריאה וכולי. בכל עולם יש ספירת המלכות של אותו עולם. ופירוש מלכות דאצילות, אומר בעל התניא, הוא דבר השם המחיה ומהווה נשמות הגדולות, שהן מבחינת אצילות. כמו נשמת אדם הראשון, שנאמר בו, ויפח באפיו וכולי, נשמת חיים. אז זה נשמה גבוהה שנקראת נשמה של עולם האצילות, שהיא מתגלה מספירת המלכות של עולם האצילות. ועוד דוגמה לנשמות של עולם האצילות, אומר בעל התניא, כמו נשמות האבות והנביאים וכיוצא בהן, שגם הם נשמות של עולם האצילות. כותב בסוגריים שהיו מרכבה להשם ממש, ובטלים ממש במציאות אליו, אל השם.
כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה, שכינה מדברת מתוך גרונו של משה. זה היה מצד עוצם הביטול שלו להשם. וכן כל הנביאים ובעלי רוח הקודש, היה קול ודיבור העליון מתלבש בקולם ודיבורם ממש, כמו שכתב הארי ז"ל. ומלכות דבריאה, אומר בעל התניא, עד עכשיו ראינו מה זה מלכות של עולם האצילות, גילוי נשמות הגבוהות, שהם בבחינת מרכבה על הקדוש ברוך הוא, שכל תנועה שלהם זה כמו תנועה של הרצון העליון, ורצונם הוא רצונו. ומה זה מלכות דבריאה? אומר בעל התניא, הוא דבר השם המחיה ומהווה הנשמות והמלכים שבעולם הבריאה, שאין מעלתם כמעלת האצילות וכולי. הם במדרגה יותר גבוהה, יותר נמוכה, מאותם נשמות שהתגלו ישירות ממלכות של עולם האצילות. ואחר כך יש גם מלכות של עולם היצירה, ומדלג בעל התניא למלכות של עולם העשייה, שהוא דבר השם המחיה ומהווה את עולם הזה בכללו עד יסוד האפר, וכן המים אשר מתחת לארץ. אז התהוות כל הנבראים שנמצאים פה בעולם שלנו, שנקרא עולם העשייה, מדויק יותר עולם העשייה הגשמי, זה גם כן מאותה שכינה, שהם בעצם ביטוי והתגלות מספירת המלכות, אבל של עולם העשייה. עד כאן שיעור התניא ליום כ"ז בתשרי.